שלום לכולם, שלום לכולם, שלום לכולם, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגש שנית הזו, I wish you bestie, confestie. ואם יום ההולדת שלכם היום, אז יום הולדת שמח, כי בגיל שלכם עדיין חוגגים. לי קוראים שי צבן, אנחנו במפגש מספר שלוש. בסדר? בימו? לא. אבל אולי מישהו שצופה בהקלטה בדיוק ביום הצפייה של יום הולדת. במפגש היום, מפגש השלישי במבוא למערכות מידע, מה אנחנו רוצים לעשות. קודם כל, שלוש דקות של רענון מושגי יסוד בסיסי מהשיעורים הקודמים בחפירה, ואז, יש לנו שני תכנים היום, לא מאוד מורכבים, האחד ידבר על חשיבות מערכות המידע לארגון בפן אסטרטגי, והשני, מדבר על מידת האוטומציה שמערכות מידע מאפשרות בעולם המודרני. בואו נצא לדרך, אנחנו מתחילים עם חזרה. מפגש ראשון, בעצם זה קל יחסית לעשות את הפגיש הזה, כי מפגש ראשון היה מאוד פשוט, שלוש כותרות היו בו, מפגש שנהיה עוד יותר קל, כותרת אחת. במפגש הראשון דיברנו על הגדרה של מערכת מידע, אחסון, עיבוד, שליפה. דיברנו על הצורך המאוד כללי של מענה על הצורך בצורה מתאימה כדי לייצר ערך, ודיברנו על העובדה שכשמאפיינים פרויקט באופן כללי צריך להבחין ולהבדיל בין דרישות קריטיות ולא קריטיות. קריטיות זה הצלחה, לא קריטיות זה nice to have, זה עד כאן, מפגש ראשון. במפגש השני אמרנו רגע אם אתה באמת רוצה להבין מערכות מידע ארגוניות, אתה צריך לדעת איזה דרג הן משרתות. דיברנו על מודל שנקרא מודל אנת'ני, ובמסגרתו, נכון, דאגנו לייחס לכל דרג סוג מערכת רלוונטית עבורו, כאשר סוגי המערכות נבדלות האחת מהשנייה ברמת הפירוט של המידע, האופי שלו, ניהולי או מפורט, וגם הייתה איזושהי מערכת מידע קוואסי-קוואסי. לטובת מקצוענים ועובדי ידע. יופי. אז במפגש הזה אנחנו פותחים עם תובנה מאוד בסיסית. תובנה שאפשר אולי, אפשר לקרוא לה בכותרת, מי שלגמרי, את רואה מה הכותרת, מה הכותרת? אפשר, קוראים לזה הסריג האסטרטגי, מודל הסריג האסטרטגי, תכף נציג גם על הלוח, אבל בצורה קצת יותר קלאסית, אני יכול לקרוא לזה למה בנק הוא לא פלאפליה. זה הכותרת האפורמלית. עכשיו, שאלה טובה, מה קשור בנק פול אפילו יושע? אני מדבר כמובן על היבטים של מידע ולא היבטים קולינריים או כאלו שקשורים לסתימת עורקים או על סיכון לסוכרת סוג שתיים, לא משנה. אנחנו טוענים שמידת החשיבות שתיוחס למערכות מידע בארגונים היא מן הסתם פונקציה של אופי הפעילות הנכלל בהם. שפה פשוטה, בנק, אח שלי, טרפת של מידע, אבל טרפת של מידע זה גם לגבי כמות או נפח המידע, תחשוב, חשבונות, תנועות, השקעות, אשראים, וגם לגבי הקריטיות שבשמירה, שבזמינות על המידע הזה. תיכנס לאתר הבנק, פתאום הבנק, אתה הבנק הרס, מצטערים, איזה לחץ, איזה סטרס. פרצו לחברת ויזה ולקחו פרטים של חשבונות כרטיסי האשראי. וואי, איזה לחץ, איזה סטרס. נכון. אם פרצו לפלפליה וגנבו את הקופה, או אפילו את הכסף שהיה בקופה, מאוד כואב. יש את מחר. תמיד נשאר מחר. עכשיו, מהסיבה הזו אנחנו בעצם טוענים שהשוני בין סוגי ארגונים מכתיב. הקצאת משאבים שונה, ניהול שונה, רמת מאמץ שונה בניהול מערכות המידע. אלו מכם שאולי מתעסקים בתחום ישמחו לדעת שארגונים מסוימים נוטים לקלוט מקצוענים בתחום מערכות מידע יותר מאחרים. על זה אני רוצה לדבר. עכשיו העולם הזה של חשיבות מערכות מידע בארגונים אפשר, וזה מה שהמודל הזה, הסריגה אסטרטגי, אומר. זה שצריך לחלק את זווית ההסתכלות שלנו לגבי חשיבות מערכות המידע לשני חלקים, או בצורה יותר רחבה, לשני מימדים. במימד האחד אתה אומר, תראה שי, קודם כל, כמה קריטי וחשוב לנהל, לשמור, לתחזק את המידע שקיים כרגע. מימד אחר אומר, עזוב אותך כרגע עד כמה המידע חשוב, האם החברה צריכה? לנתב ים משאבים, להביא את הטאלנטים הכי גדולים ולקנות ראשונה את הטכנולוגיות הכי יקרות כדי לא רק לנהל מידע היום, לייצר יתרון תחרותי בעתיד בתחום הפעילות הרלוונטי או הספציפי עבורה. אלו בעצם שני הממדים שעליהם אני מדבר. עכשיו, בהינתן העובדה הזו, אני יכול להמשיך הלאה ולומר לכם טענה מאוד פשוטה. מודל הסריג האסטרטגי בסך הכל ממפה באופן דיכוטומי, זה מודל מאוד מפושט, נכון? אנחנו מכירים, מודלים מפשטים את המציאות יתר על המידה, אבל המודל המפושט הזה בא ואומר, בואו נשייך ארגונים לאחת מבין ארבע קטגוריות, לפי הצירופים השונים של מידת חשיבות המידע בהווה ובעתיד לכל סוג ארגון. <אד> למה אמרתי? שהכותרת הלא פורמלית של המפגש זה למה בנק הוא לא פלאפליה, כי בנק הוא דוגמה קיצונית למצב שבו בשני הממדים של המידע, גם החשיבות לשמור לנהל את המידע בהווה וגם החשיבות של לאמץ טכנולוגיות ולהציע פתרונות בתחום ניהול מידע מתקדם בעתיד, חשיבות היא היסטרית, ופלאפליה בגסות רבה זו הקיצוניות השנייה. לא מאוד נוראה, אם יקרה משהו למידע בהווה, ובטח שבאופן טבעי אין חתירה מטורפת להקצאת משאבים כדי ליישם מערכות מידע שהן בחוד החנית הטכנולוגית. אוקיי, אם לא הצלחתם לעקוב, לא נורא, כי אנחנו נציג את זה גם על המסך עוד שנייה, bear with me and we'll play a little game, ואז כמובן גם נתרגל כדי לראות איך זה יופיע. אוקיי. Okay. אז זה הנושא שלנו, אני מצוי בעמוד ה-20, מודל הסריג האסטרטגי, נכון? אגב, אני בשיעור 2 או 3? 3. <חש> אני בשלוש. מצוין. <חש> ואז אנחנו אומרים את הדבר המאוד נחמד הבא, שאני לא הבנתי בכלל מה אמרת, אז הנה תהיה איתי ונדגיש. המודל שלנו הוא מודל הסריג האסטרטגי, ומה שהוא עושה בעיקרון זה מגדיר את החשיבות באופן יחסי לארגונים אחרים של מערכות המידע בארגון בשני מימדים. האחד, חשיבות מערכות המידע בהווה, כלומר, עד כמה חשוב המידע הקיים, הניהול שלו, השמירה עליו וכולי. השני, חשיבות מערכות המידע בעתיד, שבגסות מדברת על מידת החשיבות שמיוחסת להתפתחויות טכנולוגיות כדי להימצא בחזית מערכות המידע. בכיתה המקבילה יש לנו סטודנט שעובד בבנק 1-0. זה היה מגניב לגמרי לראות את זה, כי זו דוגמה מאוד קיצונית לבנק שבא ולוקח טכנולוגיות סופר מתקדמות כדי להקים בנק דיגיטלי מאפס לא בנק רגיל עם סניפים שלאט לאט מאמץ פלטפורמו דיגיטל, לא, לא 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 לא, מאפס, מבוסס דאטה בייס דיגיטלי, מבוסס בינה מלאכותית וכן הלאה. ואמרתי, בואנה, מאוד יפה. אין ספק שהבנק הזה רואה גם בהווה וגם בעתיד חשיבות מאוד גבוהה במידע, ניהולו ושיפור טכנולוגיות המידע, אבל גם בבנקים רגילים זה ככה, בואו, אם כל הביזנס שלך זה מידע, מן הסתם אתה רוצה לנהל אותו בצורה מטורפת. דבר שני, רוצה לשפר אותו כל הזמן, כי זה הביזנס וזה העיסוק שלך וזה העיסוק של מתחריך. אוקיי, אז אנחנו מתחילים באמת מהבייסיקס, וקצת דיברתי על זה קודם בעל פה ואני רוצה להאט ולהציג את זה דרך המודל. מה שאתם רואים כאן בטבלה, מעין מערכת צירים כזו, זה על הציר האנכי, אם תרצו, יש לנו את חשיבות מערכות המידע בעתיד, החשיבות הזו יכולה להיות גבוהה או נמוכה, ועל הציר האופקי, אם תרצו, יש את חשיבות מערכות המידע בהווה, שיכולה להיות גבוהה או נמוכה. במילים אחרות, חבר'ה, לפני שאני מתחיל עם ההגדרות, ארגון שעקרונית ארצה למקם פה, הוא ארגון שבו חשיבות מערכות המידע ‫בהווה היא גבוהה, וגם חשיבות המידע בעתיד היא גבוהה. וארגון שאני אמקם פה למשל, זה נמוך ונמוך, שילובים. נייס לי עכשיו, בואו נחזור לדוגמאות שאמרנו קודם, וכמובן נדאג לתרגל את זה עם שאלות רלוונטיות ממבחנים. נתחיל מהסוף. בדוגמה המאוד קטנה שנתתי, אם מישהו זוכר או הצליח לעקוב איזו דוגמה לעסק נתתי, שאמרתי בזהירות רבה, זה עסק שבאופן יחסי לארגונים אחרים, לא מאוד חשוב לנהל בו את המידע בהווה, ולא היסטרי לאמץ בו טכנולוגיות מידע ולהשקיע בהן משאבים מרובים. ביטוח לאומי קצת בעייתי לא לשמור את כל המידע של אזרחי ישראל, <laughs> נראה לי ככה אולי לא, פלאפל. לא, פלאפל. לא כיף. פלאפל! פלאפל! <laughs> עכשיו, פלאפל! <laughs> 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 או עכשיו, אתה אמרת, מה שמך? כן. Yes. אופיר אמר פלאפל בריבוע, ואני אומר, אוקיי, אבל פה זה טריקי. למה? פלאפל בריבוע עובד בצורה של זיכיון. Okay. אתה חלק מרשת, אופיינות, אתה חלק מרשת. ואם אתה חלק מרשת, אז אתה חלק ממערך לוגיסטי מאוד גדול, עם הספקים, עם הזה, עם ההתחשבנויות.

אם זו פלפליה מקומית, נכון. כנראה שחשיבות מערכות המידע פחות גבוהה. אצלי זה מאוד נפוץ, כי יש לנו באזור, באור יהודה, יש רשתות של פיצריות, יש פיצה שמש, יש פיצה סטורי, שעד היום לא הבנתי מה ההבדל ביניהם, אז תבדקו לי בבקשה. <אז> זה בדיוק אותו דבר, אחי. <אז> זהו, זה נראה כך. מאוד מוזר, שמש וסטורי באותו זה, ויש פיצחי, אחי. פיצחי. אמיתי. פיצחי. עכשיו זה באסה, כי אני רוצה לחפש פיצחי, דוק איפה הוא? מוצא לי פיצוחים. פיצחי. זה פיצה צחי, והיא נמצאת באור יהודה, והנקודה ליד אנטבה במורד, מי שמכיר שם את האזור, אבל וזו פיצריה קטנה, בסדר? נמצאת ככה בגראז' של איזה ירקן גדול שנמצא שם. ואני לא יודע, לא ביקרתי שם, צריך לבקר, צריך לעשות שם איזה review, תבוא איתי, נעשה שם איזה review, נעשה... Once, uh, one bite, everyone knows the rules, מי שמכיר, אבל... הדבר... זה ליד נעמה, נכון. אבל הדבר המרכזי זה שבהנחה שאני צודק, ואין רשת פיצחי הבינלאומית, עסק בהיקף קטן, בתחום מאוד... בסיסי מסורתי, גם אם הוא לא מנהל את המידע הכי מסודר וזה בסדר. אוקיי, אז אני אלך קודם כל על המקום הנמוך נמוך, ואז אתה תעזור לי עם המקום היותר גבוה, אבל ארגונים ובתי עסק, שבדרך כלל זה קורה גם כשהיקף הפעילות נמוך, וגם סוג העיסוק הוא מאוד בסיסי ולא מתוחכם, אצלי בראש הדוגמאות הכי פשוטות שלו זה פלאפל, אבל אפשר אולי לחשוב על שיעורים פרטיים, דברים כאלה. אז אני בא ואומר, בהינתן שמערכות המידע וחשיבותן היחסית נמוכה יחסית, הן מסווגות למיקום הזה, ויש שם למיקום הזה, זה נקרא גזרה, המשבצת, נמוך נמוך זו גזרה, נקראת גזרת התמיכה. נמצאים בארגונים ועסקים שבהם חשיבות מערכות המידע בהווה נמוכה וגם חשיבות אימוץ טכנולוגיות מידע מתקדמות בעתיד נמוכה יחסית, עסקים קטנים, תעשייה מסורתית. כן. <חש> לגמרי, אם זה ירקן, לגמרי כן, אלא אם כן זה רשת ירקנים, לא יודע איך זה נקרא, בנוי הסדה נראה לי, נכון? של העשירים, של התכונים. קונים דובדבן במאה שקל? <laughs> יש, איזה, יש איזה משהו כזה, אז לדעתי שם זה באמת יותר גדול. <laughs> כן, אחי, אבל תכף נראה, נדגיש את זה יותר בעוד מקרים, <laughs> אבל כשאתה עובד... <laughs> זהו, לא, אבל יותר מזה, כשאתה אומר, כשאתה עובד על ווליומים מאוד גבוהים, ושאתה משרת הרבה מאוד לקוחות, בהרבה מאוד אזורים במדינה, כל הניהול של המערך התפעולי הזה, גם אם זה בתחום יחסית פשוט ולואו-טק כאילו מובהק, עדיין אתה תבוא ותגיד, שמע, מישהו צריך לנהל את האופרציה הזו, בסדר? ואז אולי אתה לא צריך להיות בחזית הטכנולוגיה, אבל לנהל את המידע הקיים, לנהל את המלאים הגדולים, לנהל את מערך ההפצה מאוד מתוחכם, לנהל את כל ההתחשבנויות עם עשרות ומאות הספקים מארץ ומחו"ל, זה כבר מתחיל להיות קצת יותר. מחשיבות נמוכה לניהול מידע בעובד. אוקיי, okay. נלך באמת לקיצוניות השנייה, גבוה וגבוה. אז בנק 1-0, נכון, בנקים בכלל, למה? קודם כל, וזה יכול להיות סוג של כלל שיעזור לכם יותר להבין מאשר לשנן, בדרך כלל, למרות שלא תמיד, אבל בדרך כלל, ארגונים שמנהלים מידע בהיקפים מאוד גדולים, חשיבות המידע בעובד תהיה גבוהה, נקודה. אתה לא יכול לנהל בנק עם כל כמויות המידע האדירות של כל תנועות האו, של כל האשראים, של כל הנכסים הפיננסיים, של כל הטרנזקציות, של כל פעילות המסחר, ולהגיד, אה, אבל זה לא כזה חשוב לנהל את זה. זה אחד. דבר שני, ברגע שרוב העיסוק הוא מידע מבחינת תוצרים, מבחינת שירות, כי זה מה שאני רוצה, כשאני נכנס לחשבון הבנק בעיקרון, אני לא רוצה פיצה. אני רוצה לדעת מה המצב, מה אני יכול להוציא, לתכנן את עצמי פיננסית, לבצע תכנון פיננסי. ובהקשר הזה, ככל שיספקו לי כלים יותר מתקדמים, ומתקדמים זה לאו דווקא אומר מסובכים, כלים מתקדמים שברמת המשתמש ייתנו לו יותר ערך, אתה דיברת על בנק 1-0, שכל הקטע שלו, כל הצעת הערך שלו זה על זה שאתה יכול להיות ראש קטן, ולא להבין כלום בפייננס, והוא ייתן לך את ההמלצות בעצמו. כך, מערכות כאלו, עבור בנקים או גופים אחרים שכל עיסוקם זה בתוצרים של מידע, יכול לתת יותר ערך ולייצר יתרון תחרותי יותר משמעותי. ואז Anthony. ואז אתה אומר, אוקיי, okay, שי, אז עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם עשית לי בלאגן. אם זה ים במידע, וגם העסק פועל בתחום שבו שיפורים במידע והנגשתו מייצרים ערך מאוד גבוה ללקוחות, גבוה גבוה אחי, הוא בנקים בכלל, ו-One Zero זו דוגמה קיצונית, לגמרי בגזרה הזו. איזה עוד דוגמאות יכולות להיות בהקשר הזה? אפשר לדבר למשל על חברות הייטק, חברות מחקר, נכון, ביטוח, נכון, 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 נכון. אז כל הנושא של הפייננס וביטוח, אבל גם הייטק ומחקר, בהקשר הזה. עכשיו, כמובן שנותן פה את המקרים המובהקים. לפעמים עולים סימני שאלה, שי, לא, לא לגמרי ברור. איפה אני נמצא, בהתאם למודל העסקי, בהתאם לסוג הארגון והשלב שלו במחזור החיים, שזה גם משמעותי. אבל אני אתבסס על המודל כאן, בהקשר הזה, והטענה שלי היא כזו. האם יכול להיות מצב שמצד אחד בארגון סופר חשוב לנהל את המידע בהווה ולשמור עליו, למנוע שיבושים במידע, שתהיה זמינות מערכת וכן הלאה, אבל לא מאוד חשוב לאמץ טכנולוגיות מידע מתקדמות בעתיד. כלומר, שוב, בנק רוצה להיות בחזית הטכנולוגיה, בנק רוצה להיות ב-AI בינה מלאכותית, בנק רוצה לספק פתרונות מידע מותאמים. האם תחשבו על ארגון שכן צריך לנהל את המידע בעצמו בצורה טובה, אבל לא, לא היסטרי, זה לא קריטי לו לא, להיות ראשון שכשיוצאת איזו טכנולוגיה חדשה, לעוט עליה מיד ולחשוב איך אני מיישם אותה. כמו? כמו בתי עסק פרטיים, כגון? פעד שיניים. שיניים, אוקיי, נכון. עוד דוגמה? תמיד תחשבו... מפעל אלומיניום. מפעל אלומיניום, אהבתי את המילה מפעל. תמיד תזכרו שמבחינתנו, כמעט תמיד, שקיימת כמות מידע מאוד גדולה לניהול, אז חשיבות מערכות המידע בהווה תהיה גבוהה. כי זה אומר שהפעילות הליבתית כרגע, אחי, אם אתה רוצה לשרוד אותה, אתה חייב את האינפורמציה הזאת. אז אתה אמרת את מרפאת שיניים ואתה צודק, אתה אמרת את מפעל אלומיניום וזה מגניב, במיוחד אם זה מפעל ענק, ואני אתן עוד דוגמה, אתם יודעים מה אני הכי אוהב? כסף. מקום שני, מה אני הכי אוהב? אוכל, שוקולד, השחר. עכשיו אתה אוהב ותגיד מה זאת אומרת שוקולד השחר. קודם כל תחפשו בגוגל. כל הדור הצעיר שנמצא איתי כאן, או צופה בהקלטה במהירות כפול ארבע, לא יודע מה זה שוקולד השחר, אבל תחפשו, זה קיים, זה מוצר. לא <תקל> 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 יודע, יתבעו אותך אחרי זה מהקלטה, אני לא רואה זה, אבל... אבל בגדול, זה קיים. ומה הקטע? בין אם אתם מכירים שוקולד השחר, ובין אם לאו, אולי עכשיו אחרי ההרצאה הזאת תהיו ערים יותר למוצרים של החברה. אין כמעט סופר או מרכול שמכובס למכולת, שלא תמצאו ממרח שחר. זה קיים, זה תחת כל עץ רענן. תקשיבו לי, אני לימדתי בכל הארץ, כל סופר שעברתי בו, יש לך חלב ויש לך שוקולד השח. זה מה יש. עכשיו, מה אני מנסה להגיד בזה? חוץ מזה שיש לי תירוצים לזה שאני אשמנמני. אני מנסה להגיד בזה שחברת שוקולד השחר מייצרת בהיקפים מטורפים. יש לה מערך הפצה מטורף, ניהול מלאי מאוד משמעותי. את כל אלו כמובן שלא ניתן לבצע בשום דרך נורמלית אם לא מנהלים את המידע הרלוונטי. יותר מזה, מישהו מכיר מה קרה בשטראוס בערך שנה האחרונה? היה להם איזה משהו במפעלים. תחשבו ששוקולד השחר אומרת, אה, אתם יודעים מה? לא ננטר את הטמפרטורות ואת התהליכים בייצור, לא, מה שיהיה יהיה, יאכלו את זה. אתה יכול להשבית את המפעל לחצי שנה ולספוג נזק תדמיתי, חבל על הזמן. אז זה מפעל שוקולד השחר, שאגב, רבים לא שמעו עליו, כי הוא לא ויראלי בעליל, לא ראיתי, לא יצא לי, לא יודע, אולי אתם יצא לכם, יצא לכם לעבור ככה באפיד, ברילס, ולראות פתאום שוקולד השחר, השוקולד שלך עם דניס צ'רקוב וזה ומישל טרוני בצעירותם, לא היה לכם כזה, נכון? לא. נועה קירל, מה היא עושה? קוקה קולה. היא לא חותמת נועה קירל לשוקולד השחר. הם לא, שנייה, הם לא משקיעים בעליל בטכנולוגיה ווירליות, וזה אגב חלק מהקטע שלהם. ומה שאני מנסה להגיד בהקשר הזה, ואני אשמח לענות רגע, זה שבגלל שזה מפעל ענק, שמנהל מלא פעילות, ולכן חשיבות המידע בהווה היא מטורפת, אבל בעתיד. לא נכון להגיד שחברה כזו יש לה נטייה לחדשנות טכנולוגית ולאמץ את הטכנולוגיות הכי מתקדמות כדי לשפר את השירות על מתאים למקרה שבו אנחנו מזהים מידע בהווה וניהול שהוא מאוד חשוב, אבל נטייה פחותה להשקעה ולחדשנות טכנולוגית בעתיד, והגזרה המתאימה תהיה גזרת... גבוה בהווה, נמוך. בעתיד, והגזרה הזו נקראת גזרת בית החרושת. כן, אני איתך. אם אתה אומר את זה אני לא יודע למה גמובות עולה, זה גבוה וגמוה? שאלה יפה. כל חברה שאני מציין אותה כאן באיזושהי אסטרטגיה, כמו בהרבה מקרים במודלים, אני קצת משטיח אותה. כי איך באמת אתה יכול לבוא ולהגיד, חברה מסוימת תימצא בגזרה א' או בגזרה ב', בלי לשבת בישיבת הנהלה, שבאמת מכתיבה את הוויז'ן האסטרטגי? אני יכול רק לשער שבחברה כל כך ענקית כמו קוקה קולה, תמיד יש חשיבה גם על היבטים טכנולוגיים. כן. אבל באופן יחסי, אבל באופן יחסי, וזה בעיה כי זה מודל דיכוטומי, הוא לא מודל ספקטרום, הוא לא מראה טווח, הוא מראה ככה או ככה. אבל באופן יחסי לבנק, לא. זו לא אותה מידת חשיבות לחדשנות טכנולוגית. זה גם בתחום האפור. מאוד. זאת אומרת, יש הרבה מקרים שבהם אני לא יודע... לא, חשיבות המידע בהווה היא מאוד גבוהה, אבל עד כמה חשוב למכללה לנהל... את המידע בצורה יותר מתקדמת בעתיד ככלי ליצירת יתרון תחרותי זה מאוד תלוי במכללה, זה מאוד תלוי במוסד, זה מאוד תלוי בזווית הראייה הניהולית אסטרטגית זה מאוד תלוי באיזה מקצועות הם מלמדים, האם הם מונופול או לא מונופול, זה, זה, זה מאוד רחב. זאת אומרת, ומהסיבה הזו אגב, חלק מהדיון שאתם תבצעו כשאתם תהיו בארגונים, זה הם יתבו לכם באיזה גזרה הם נמצאים, הם יתבו לכם על כמה חשוב לדעת מערכות מידע לתפקיד וזה יכול להשתנות, זה לא, זה לא באמת נכון לומר שזה לפי סוג הארגון נקודה, יש היבטים נוספים. אוקיי, okay. והאם אפשר לחשוב על מקרה קלאסי, כי בסוף זה רק מודל, שבו חשיבות מערכות המידע בהווה היא נמוכה והחשיבות בעתיד היא גבוהה? כן, זה רבה שעכשיו כאילו כמה, אתם מבינים? שבעתיד היא גבוהה. אולי משהו שעוד פותחים, כאילו, שהוא עדיין בעלת ביצולים? אני אומר כך. אם חשיבות המידע בהווה נמוכה, אז אני מאוד אהבתי את מה שאמרת, כי אתה אומר בעצם, שייקה, אתה אמרת קודם משפט, אמרת שאין מצב שחברה מנהלת מידע בהיקפים משוגעים גבוהים מאוד, ואתה תגיד שחשיבות מערכות המידע והשמירה על המידע בהווה נמוכה. זה פשוט לא מסתדר, זה לא מתכתב עם השפה. יופי. אז קודם כל אתה מדבר בדרך כלל על ארגונים בסדרי גודל שהם לפחות לא מאוד משמעותיים. נייס, נייס. אבל אז השאלה היא, רגע, למה שארגון שמנהל מידע בסדר גודל שהוא לא מאוד משמעותי, הוא כן יחשוב וכן ישקיע משאבים, אולי בתכנון ארוך טווח של מערכות מידע בעתיד? משוכללות יותר. למה? הרי אם אתה לכאורה קטן, מה, מה הקטע עכשיו לבוא וליישם מערכות מידע מתקדמות בעתיד? מה, מה הרעיון? באילו מקרים זה יכול לקרות? אולי, אולי כי הם בהקמה והם בונים את התשתית, אז החשיבות כרגע היא לבנות את זה ופחות כדי שהעתיד יהיה... מי זה היה? ירין. ירין, תודה ירין. בום ירין. ירין אומר שייקה. כמו שאמרת קודם, זה עניין של ויז'ן שנגזר משלב. חברה בתחילת דרכה, יש מקרים שבהם היא אומרת, שנייה, בואו נוכיח התכנות. לא קריטי לי מערכות המידע כרגע, כי אני עוד לא בסקיילביליטי, אני עוד לא מייצר בהיקפים גדולים, אני בונה את הביקוש, אני בונה את השטח. כמובן, שבהמשך הדרך... נצטרך לעשות את זה ולאמץ את אותן טכנולוגיות כדי לגרום לזה לקרות בהיקפים שאנחנו רוצים. נמוך גבוה זה אפשרי, בהחלט, והשם של הגזרה שאותה תיאר ירין, היא גזרת התפנית. <תפנית> כן. עכשיו, תפנית אסטרטגית בית חרושת תמיכה זה מה שאתה צריך, ועכשיו הגיע הזמן לתרגול ברמת מבחן סוף כל סוף. אז קדימה. אגב, שווה להשתתף. למרות שאתם מתי מעט ולא בא לכם, כי הכיתה ככה, יש פה שני אנשים, שלוש נשים, ובבית יש בלייב את ירין ופאבל, וזהו. עדיין? עדיין, כן. Yes, עדיין, עדיין תשתדלו להשתתף, כי רגע, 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 אתם שכחתם. בין הפותרים נכונה את השאלות יוגרל פרס, אייפון SE 2020-64 ג'יגה, מתנת הצלצול. חנות הסלולר שלך בפתח תקווה. בסדר? אז ככל שמשתתפים פחות, סיכויי הזכייה גדלים? בואו נראה. הסתברות. אז בואו נראה. תרגול מודל הסריג האסטרטגי. משה מפעיל היום פלפליה. פלפליה. <חיש> כל בוקר הוא מכין את הערובת הפלפל בסיר גדול, מדדה לו לעבר הבודקה, ממנו הוא מבצע את המכירות. <חיש> יפה, אבל הוא מוכר פלאפל מהבודקה. זה הקטע, זה הקיק שלו. ארבע, לא? הבוטקה. זה, זה ככה, יש לו שלט ענק, הבוטקה. כולם מדברים עליו, אחי. בתל אביב כולם מדברים עליו. אכלת פלאפל בבוטקה, אכלת פלאפל בבוטקה. זה נכון, נכון, תכף נדבר על זה. יפה. אז רגע, הוא לוקח את הסיר לבוטקה, מבצע את המכירות, עכשיו קבל, אחי, כשנגמר חומר הגלם, הוא שב לביתו. זה די מטורף. זאת אומרת, וזה היה אגב פעם במלא מקומות, שבן אדם היה אומר, עזוב, אני מספיק לי כדי להתפרנס, המאה שקלים ביום, וואטאבר, אני מגיע למאה, אני הולך הביתה. זה לא היה את הגרידיות הזאת. משה מאוד מרוצה מהדרך שבה חייו מתנהלים. למה זה חשוב? אני אסביר. כי אמרנו קודם, שבין היתר, כדי להבין עד כמה חשיבות מערכות המידע היא גבוהה בעתיד, תמיד צריך לחשוב על ויז'ן ועל שאיפה, ואיך ההשקעה במערכות מידע, כן או לא, מתכנסת לשאיפה הזו. אז משה מאוד מרוצה מהמצב שלו, מאיך שהוא מתנהל, אישית, מקצועית, כך הוא רואה את החיים שלו. בן אדם מקסים, דרך אגב, אני מכיר אותו. סמנו את הטענה הנכונה ביותר לגבי הגזרה שבה נמצא העסק של משה, מנקודת ראותו האישית. על פי מודל הסריג האסטרטגי, אני קצת גולל את זה למעלה ואולי קצת אקטין את המסך כדי שלא תצטרכו לזכור בעל פה והכל יהיה לכם מול העיניים בזמן שאתם עונים. אז חלק מהאפשרויות התשובה מוסתרות, אבל מה דעתכם חבר'ה? אסטרטגי תפנית, תמיכה או בייחר, שזה ראשי תיבות של בית חרושת. תפנית אסטרטגית, תמיכה או בייחר. בבית חלק אמול שמשהו אחר, בואו נראה מה עוד יגידו. פלאפל, מוכר כל יום סיר פלאפל והולך הביתה, לא רוצה יותר מזה כלום. <תקל> הנה, פאבל ענה לי, שני אנשים בבית ענו לי, אפשר להמשיך הלאה? אה, יש 11? לא, זה בוטים אחי, אני הכנסתי, שיהיה עמוס. שיראה כאילו... כן, שיראה כאילו, וואו, איזה מרצה, נכנסים לו ללייבים וזה. אה, יודע לעבוד הילד. מערכות מידע זה מערכות מידע. לא רואה שהיא פעמיים זה ענתה, כי הכנסתי לינור פיקטיבית אחת. לא רוצה לגלות. <laughs> לא חושף סודות. <laughs> אה, אוקיי, אז אני אומר כך, התשובה הנכונה, חבר'ה, לצערי, היא אחת, תמיכה. אה, וואי. סליחה, אז אני מצטער, כנראה היה מיוט. דברי רגע, נראה אם זה עובד לי. שומע אותי? שלום. היי. זהו? זהו, כן, אני עניתי על השאלה. אוקיי. Okay. בסדר? אז התשובה היא תמיכה. עכשיו, אני בעצם טוען למה? כי ברמת הוויז'ן, כמו שאת אומרת באמת, יש כאן עסק קטן, אני קצת אפרק את זה, בסדר? אני אעשה את זה בבולטים לחלק יותר נוח לעקוב ככה. עסק קטן ועם מיעוט מידע. נכון? אין בו הרבה מידע שמתגלגל כל יום, בסדר? ללא שאיפות התפתחות מיוחדות. אז אם זה מעט מאוד מידע שצריך לנהל, אין שאיפות התפתחות שאולי מצדיקות בעתיד להשקיע בזה, אז שני ההיבטים האלו מצדיקים גזרת תמיכה. בסדר? רגע, לא רואים טוב? אז הנה. אוקיי? אם כרגע זה נמוך כי זה מעט מידע ולא היסטרי לנהל, ואם בעתיד זה נמוך כי אין שאיפות התפתחות או איזשהו שינוי אסטרטגי מיוחד, תמיכה. אוקיי. אם זה בסדר, כי אם לא תגידו לי, אני עובר לשאלה שתיים, שהיא השאלה שהטעתה הכי הרבה סטודנטים, שיעור המענה הנכון עליה במבחן היה 70%, שיעור המענה הנכון עליה בכיתה המקבילה היה 50%. בואו נראה. אבל בבית לא ישמעו אותך, אחי. צריך לבוא לידך. אז לא לקרוא. אסף גרנית הגיע לבקר בבודקה של משה במסגרת התוכנית מהפכה במטבח. אתה מכיר? הוא בא כזה, מי אחרי פה? הוא הזדעזע לגלות שמשה... כלל לא מנהל את המידע לגבי הביקוש לפלאפל. אחי, כמה מנות אתה מוכר כל יום? אה, לא יודע. כמה כמויות אתה צריך בשביל לייצר? וואלה, לא יודע. טוב, לפי מה קבעת בכמה אתה מוכר מנה? עשיתי מה נראה לי, לא יודע. אסף הזדעזע. אמר לו, לא, תראה, אין לי בעיה עם שעות העבודה שלך, אין לי בעיה עם החזון שלך, אין לי בעיה עם זה שאתה איש צנוע ולא רוצה לעבוד קשה מדי ולטחון את עצמך בשביל לא עוד כמה שקלים, הכל טוב. אבל אתה עושה טעות אדירה בזה שהאינפורמציה שקיימת היום, אתה לא מנהל אותה ברמה הכי בסיסית שאפשר. אם אתה יודע שכל יום שישי באה חבורה של חיילים ומתה לקנות קולה, שעל זה הרווחים הכי גבוהים, איך אתה לא דואג לנהל את המידע הזה ברמה הכי בסיסית ולדאוג שיהיה לך קולה ליום שישי? איך? אם אתה קולט שכל פעם אתה במינוסים בבנק וכולם סביבך מוכרים מנות בפי שניים, תעלה בשניים שלושה שקלים שתוכל לחיות. אני לא אומר, אל תעשה דברים משוגעים לטווח רחוב, אל תהיה פתאום ויראלי וזה. זה טוב שאתה מסורתי ואתה בקטע שלך וזה מה שאני מאמין שלך, אבל המידע שקיים היום, אתה חייב לנהל אותו. ואז, שאלה שלי היא כזו, אם זו הייתה השיחה, מה במילים אחרות אסף גרנית ניסה להסביר לאותו משה? האם הוא ניסה להגיד לו, משה, אתה צריך להיות בגזרת בית החרושת, אתה צריך להיות בגזרת התפנית, אתה צריך להיות בגזרה האסטרטגית, או שאתה צריך להיות בגזרת הנקניקייה. כן. עכשיו בעובד. תחשבי אם זה נמוך, תגידי לי גבוה גבוה נמוך גבוה, מספיק לי. גבוה גבוה ונמוך גבוה. לא הפוך, נמוך גבוה ונמוך גבוה. גבוה בהעובד ונמוך גבוה. זה תכנית בדרכים. זה תכנית מה שנמצא עניינים דבר כרגע, כיום, זה... לא, רגע, שנייה. גבוה והעובד ונמוכיחה שיצר לספקים. תחליטי, את סתרת את עצמך. לא, זה גבוה בהווה. גבוה בהווה זה או בית חרושת או אסטרטגית, תלוי מה העתיד. חוץ מיריין, עוד מישהו רוצה לענות בבית? פאבל? לינור? אוקיי. אז יש כאן שתיים שתיים, שלוש שלוש, וכל השאר מה אחת או ארבע? התשובה הנכונה, חבר'ה, היא אחת. עכשיו, שואלת השאלה למה, ובואו נבהיר כי באמת הניסוח כאן קצת מבלבל. יופי! כדי שארגון יהיה בגזרת בית החרושת, חשיבות המידע עכשיו צריכה להיות גבוהה. זה מה שאסף גרנית מסביר, הוא אומר כפרה עליך, המידע עכשיו, יום-יום, שעה-שעה, לא תוכניות לעתיד, לא טווח ארוך, לא אימוץ טכנולוגיות, עכשיו. המידע זה, ברור, זה אשמתי תמיד, המידע זה הוא מאוד חשוב, ואם המידע ‫וההווה הוא זה שמאוד חשוב, <אח> אז תפנית <אח> לא נכון. <אח> אני מדבר על חשיבות המידע, <אח> לא, <אח> לא מה הרמה של מערכות המידע, אני מדבר על חשיבות המידע, בסדר? מודל הסריג האסטרטגי הוא מודל של חשיבות אסטרטגית. האם ועד כמה חשוב לנהל ולשמור את המידע שקיים כרגע, או האם ועד כמה חשוב ליישם טכנולוגיות מידע מתקדמות בעתיד. מה שאסף אומר שהמידע שקיים כרגע צריך לדאוג כרגע לנהל אותו בצורה חכמה. לא משנה גם לא, אתה לא יכול להתייחס לתפנית בתור ארגון שכרגע צריך לנהל את המידע שלו חכם. לא, אתה כנראה מתבלבל עם ההבדל בין חשיבות לניהול מידע לבין אופן ניהול המידע. חשיבות ניהול מידע אומר עד כמה חשוב לנהל את המידע עכשיו. ועכשיו חשוב לנהל אותו טוב, אחי. עכשיו תנהל אותו טוב. העתיד מדבר על חשיבות אסטרטגית, בהאם ועד כמה. אתה רוצה לאמץ טכנולוגיות מידע מתקדמות, אז על העתיד אנשים אמורים לא להתווכח, חלק אגב בחרו אסטרטגי, שאת זה אישית אני לא מבין. למה לבוא ולהגיד שארגון כזה צריך לבוא ולאמץ טכנולוגיות מידע מתקדמות בעתיד? לא נשמע לי סביר. כלומר, אולי כן, של... אבל זה מאולט. אבל זה ש... הפירוש... אני איתך. סליחה. הפירוש של גזרת בית החרושת זה בעצם שהיום אנחנו ננהל את המידע שלנו על מנת שבעתיד יהיה לנו את הנתונים אני מנסה <אח> למצוא הגדרה לזה <אח> לא. גזרת בית החרושת, בגלל שזה מודל אסטרטגי ולא מודל של ביצועים בפועל, הוא מודל שאומר החברה רואה חשיבות ובמקרה הזה החברה צריכה לראות חשיבות בניהול המידע הקיים הנוכחי השוטף. בין אם היא עושה את זה או לא עושה את זה, זה כבר עניין אחר. כי המודל לא אומר מה החברה עושה. יכול להיות שחברה מאוד חשוב לה לנהל את המידע, והיא חברה עגלה בלי סוס, והיא לא עושה את זה. יכול להיות. המציאות בפועל זה המציאות בפועל. אבל אנחנו טוענים שברמה האסטרטגית, חברה כזו צריכה לשים את הדגש על החשיבות של ניהול המידע השוטף. זה מבחינת החשיבות בהווה. מבחינת החשיבות בעתיד, שוב, זה כבר דיון אחר לגמרי, האם ועד כמה אני רואה חשיבות, לא אומר בפועל, ברמת החברה שהיא הולכת להקצות משאבים כדי לאמץ טכנולוגיות מידע מתקדמות בעתיד. ובמקרה הזה אני אומר, מה שאסף אומר לחברה, תקשיבי, המידע הקיים, המידע השוטף, המידע היומיומי, עזבי את העתיד, מה שקורה כרגע כל יום, ואגב, גם מה שאתה יודע אולי מניסיון העבר, ולא כמעט הייתה בצורה ישירה דרך מערכת. זה לא משנה, אני לא מדבר על הטכניקה. חשוב שתדע את זה ותשתמש בזה, ותנהל את זה. בעתיד, אתה לא בהכרח חייב להיות מוביל בטכנולוגיה, זה פחות קריטי. בסדר? אז באמת, לצערי הרב, אתם נפלתם בתחרות, 40% הסבר, 40% צדקתם, אבל, זה אומר שאני 60% התאטי. אז בואו... נראה איך אני מתקן את המעוות. בואו נחדד, סליחה? כן, אז בואו נחדד את זה, בסדר? אני כתבתי כאן הסבר מאוד חופר, ואני ארצה קצת לדייק אותו. בזכות ההערה נראה לי שזה היה של ירי, בסדר? אז חידוד. חידוד. חשיבות מערכות המידע בהווה גבוהה שווה המידע הקיים סלש השוטף חשוב לנהל אותו כעת. זו המשמעות באופן כללי. חשיבות מערכות המידע בעתיד גבוהה או נמוכה, זה אומר, חשוב לתכנן אימוץ של טכנולוגיות מידע מתקדמות בעתיד. זה זה. עכשיו, עם החידוד הזה אני ממשיך הלאה, ואני אומר, מה שאסף אומר במסגרת הייעוץ האסטרטגי שלו זה את הדבר הבא, אסף טוען, חשוב לנהל את המידע הקיים בשוטף כעת, רגע, זה במקרה זה. יחד עם זאת, הוא לא טוען בשום צורה שחשוב לאמץ טכנולוגיות עתידיות מתקדמות או לתכנן את אימוצן. ולכן, המשפט הראשון או החלק הראשון הוא זה שמרמז על הרכיב שאומר חשיבות בהווה גבוהה. החלק השני ברמת ההגדרות של המודל הוא החלק שבעצם מבשר לי שהחשיבות בעתיד היא יחסית נמוכה, ושני הרכיבים הללו ביחד יוצרים מבחינתי את גזרת בית החרושת. בסדר? וזה הסבר נוסף שנתתי בעקבות החידוד שלכם. יופי, שאלה קשה. עכשיו, אתם יודעים מה עוד קשה? חור. כן, הכל סגור. כל המון דנים. תמיד מרחובות? מרחובות? אני מרחובות או יהודה. שם גדלתי מקופקף על ידי ארסים על בסיס יומיומי. אוקיי, אמד, דנקה. ובואו נעבור לשאלה קצת יותר קלה, שתיתן לנו אופטימיות, כי אם אתם אומרים, שייקה, מה זה הניסוח עושה? אז אני אגיד לכם, שבאופן מסורתי, במבחנים יש משהו כמו, אמד, נגיד, שלוש שאלות, שטיפה מעצבנות אתכם בניסוח, שר זורם. בואו נמשיך הלאה. שאלה מספר שלוש, קדימה, make me proud, make me חטיף חלבון זול. אוראל האלופה עופה עוגות בביתה, הוא ומוכרת אותן. אגב, אוראל זו סטודנטית/בוגרת/אישה סלש בוגרת, סלש אישה אמיתית, והיא באמת עפתה לי עוגה. כשסיימנו את הסמסטר, לא כמוכם, נבלות שלא מגיעים אפילו לזום. היא מוכשרת מאוד, וקהל לקוחותיה הולך וגדל. עכשיו, סוג העיסוק של אוראל, עוף ההוגות בביתה, כתוב במפורש, כי אפשר להתווכח עם כל דבר, ולכן אני נותן נתונים מפורשים כדי לסייע בסיווג. איננו דורש ממנה לנהל את המידע היום בצורה מתוחכמת, אבל מתוך חשיבה לעתיד, אוראל שוקלת לעשות מה? לשלב בהמשך הדרך וההתפתחות והוויז'ן שלה. שאלתי אותה, אוראל, לאן זה הולך? אוראלי. תקשיב, אני הולכת ליישם את הטכנולוגיות לעשות אפליקציה ייעודית ולהגדיל את היקפי המכירה בטירוף. I'm gonna be... קרין גורן. או שפיץ. אור שפיץ זה העוגות הזה? זה כאילו זה, זה כאילו של הצעירים כאילו? גם בנים כאילו בקטע? לא <laughs> לדעת כאילו, באמת, אם זה קטע מגדרי או זה. בנים גם בקטע כל היום עם חברים שלהם, וואלה אחי, חייבים פה איזה עוגה של אור שפיץ היום, מה? <laughs> <laughs> לא? <laughs> זהו, נכון? זה כזה, אני לא... בסדר. בינתיים סביר להניח שבנתונים הללו של אדם שאופה עוגות מביתו כרגע, אבל יש לו חלומות עצומים. אישה שיש לה חלומות עצומים. איזה מודל זה, ואם לא זוכרים את השמות לא נורא, גבוה גבוה, גבוה נמוך, בית חרושת תפנית אסטרטגית, או נקניק. בואו נראה מה אומרים פה. אווו, ירין פאבל, לינור. יש לי ירין פאבל ולינור לדעתי. השאר אה, מגרדים ריר מהכרית. אה, מצוין. רק לוודא, כי ברגע שאני מזהה את הפעילים הזה, אז אני יודע שאין לי מה לחכות לשער, כאילו זה לא... זה, כן, זה... השאר זה הבוטים שאני סוחר מאינדיה, כן? תפנית! כולם פה אחד? אין כאן אף אחד שמתנגד? אמר לי מתנגד. תפנית. אנטי אנטיתזה למקרה הקודם. קודם אמרו, תקשיב, עזוב את העתיד, תנהל את המידע השוטף בצורה טובה, אוכלס, לסוג הארגון שלך, לוויז'ן שלך, מספיק. עכשיו זה בדיוק להפך. אין לך היסטריה לבוא ולנהל את המידע הזאת, זה, ואגב, אתם יכולים להתווכח, ואז אני עוזר לכם. כתבתי, איננו דורס לנהל היום, כי ברור שבמציאות אפשר להתווכח. אומר, רגע, שי, תלוי כמה הוגות, כמה זה, עזרתי בזה. אבל בעתיד, גם רמזתי לכם, מגוון טכנולוגי, אפליקציה, דו, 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 דו בסדר? drone. זה drone רחפן, שים לך את העוגה על הראש, בסדר? ביום הולדת, כל מיני כאלה. אז? מה, מה קרה עם הרחפן על הראש? אה, לא קשור. <היא>, היא נמצאת בגזרת התפנית, ואם אתם לא עוצרים אותי, אני אמשיך לשאלה הבאה. שאלה ארבע, שאלה עוד יותר קלה. זוכרים שאמרתי שחלק גדול מהשאלות הן קלילות ויש כמה מעצבנות? אז שאלה שתיים הייתה מעצבנת, שלוש היא סבירה, ארבע אמורה להיות קלה. איזה ש... איך שלפת את זה, אה? כמו The Jango Unchained. סביר להניח שבחברות ביטוח, בנקים, פנסיה ופיננסים, על פי מודל הסריג האסטרטגי, הארגון נמצא. בוא נראה מה אומרים בבית. בבית אומר פאבל, בגזרת הנקניקים. 2. פאבל שינה את הבחירה שלו לשתיים. 2. אגב, לא, בטח אמרתי את זה, אבל אני בן 40, אז אני אומר כל דבר 200 פעם, כי אני לא זוכר. אבל אם תהיה לכם במבחן אופציה של נקניק, בוודאות זה לא זה, בסדר? <laughs> שתדעו, בוודאות. לא. <laughs> לא. לא. בהרבה מקרים מתלבטים וזה. <laughs> זה, <laughs> זה <laughs> לעולם לא... יהיה ההיגד של נקניק, לא אגב, לא אגב לא זה נורא לא טוב, לא זה נורא טוב. למה? גזרת הנק... אה, ברור. אבל הרבה חבר'ה אומרים לי, שי, לא למדנו נקניק, בסדר? אני, איך אני אדע אם זה נקניק עולם? לא למדתי. זה לא... כן. Okay. עכשיו, זה במיוחד חשוב, כי במבחנים יש חמישה מסיחים, לא ארבעה, ואז תמיד יהיה מסיח אחד, שמה זה קל לשלול, ומה זה לא קשור לכלום. אז כאילו בתכלס זה חמישה נגד עין הרע, אבל זה אפקטיבי ארבעה, אלא אם כן אתה מנחש. ואז אכן חמישה, כאילו אתה יכול לנחש נקניק, אבל... איזה חור? חור, מה זה? אה, לא, איזה... כן, אבל פה תזיז את הנקניק, ואז עדיין אתה באותו מצב. תזיז את הנקניק, אתה באותו מצב. אוקיי. אז כולם צדקו, ואני ממשיך הלאה אם אתם לא נותנים לי ברקס. שאלה חמש, גם שאלה קלה. צ'וקולטיטו גונזלס. שוקולטיתו? גונזלס? שוקולד השחר? בית חרושת. לא, נמוך נמוך זה תמיכה. זה גבוה. אה, אז כן, בית חרושת. בואו נראה מה כתבו לי פה, אני מקבל פה דווקא הרבה תשובות, מעניין. זה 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 בית חרושת. טוב, לדעתי יש לנו את התשובות מ... אה, יש לי גם את שלומית. יופי. רגע. לינור, שלומית, ירין ופאבל. אוקיי, אוקיי. יש לנו רוב. יש לנו רוב לתשובה מסוימת. התשובה שנבחרה על ידי רוב המשתתפים והמשתתפות היא שלוש. התשובה שלוש היא נכונה. אמרנו את זה גם בתחילת המפגש, אבל מי שלא עקב, וזה בסדר, אז אנחנו אומרים. מה מייחד את בית החרושת? קודם כל, כפי שאמרת בצורה מצוינת, חשיבות גבוהה בהווה, אבל חשיבות נמוכה לאימוץ טכנולוגיות מידע מתקדמות בעתיד. למה במפעל שוקולד השחר חשוב לנהל את המידע בהווה, חבר'ה? אינטואיטיבית ככה, למה אתה טוען שזה נכון? למה? זהו, חברה בסדר גודל כל כך משמעותי, עם ייצור כמויות בהיקף כל כך משמעותי, עם מערך הפצה כל כך מורכב, עם תהליך ייצור שהוא מאוד רגיש כי בסוף זה מזון, כל הסוגים של הפעילויות הללו וההיקף הכל כך משמעותי שלהן אומר, חייב להיות פה ניהול של המידע, נו. יחד עם זאת, שמדובר בסופו של יום בחברת מזון, ולא רק בחברת מזון, וזה הקטע המעניין, וזו הסיבה אגב, שאני בחרתי בשוקולד השחר. כל הקטע של שוקולד השחר, ומי ש... כולם פה צעירים, אבל מי שקצת יותר מבוגר מכיר את זה, זה הקטע של המסורת, זה הקטע של הטעם של ילדות. שוקולד השחר הוא לא חדשני, הוא לא מנסה להיות חדשני, לא באריזה, ולא בהצגה, ולא בפרזנטציה, ובטח ובטח שלא בטעם. אז כל הרעיון של אימוץ טכנולוגיות מידע מתקדמות בעתיד, פחות מדבר אליו. אגב, אני לא יודע, כי אני לא מהנדס מזון ושוקולד השחר, לא חושב שיש להם, טוב, אולי תבדקו אותי בהפקה, לא חושב שיש להם אפילו מוצרים אה, בלי סוכר וכאלה. הכל זה מדבקות אדומות לפנים. <שק> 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 כן, אבל אין להם את זה בלי סוכר, לא אומרים, בואו נעשה טכנולוגיה מיוחדת שתפריד ותעשה את הערך התזונות, אולי, אולי יש, אולי יש. לא אומר שאני מבין בזה, אבל שוב, בקונספציה, בסדר? בזה מתמקדים, במסורתיות הזאת, גם בתהליכי שיווק, גם בתהליכי ייצור, ולכן לבוא ולהגיד שאין חשיבות מאוד גבוהה באימוץ, אפילו חשיבות נמוכה, באימוץ טכנולוגיות מתקדמות בעתיד, זה נכון גם. אז חשוב בהווה, בגלל ההיקף הגבוה, אין נטייה לאימוץ טכנולוגי מתקדם בעתיד, בית חרושת פר אקסלארס, או הכי קרוב לשם, לדעתי. זהו. אז לגבי ההווה, מפעל גדול, הרבה מידע, חשוב לנהל. לגבי העתיד, שוב, כולה חברת מזון, מסורתית, אימוץ טכנולוגיות מתקדמות הוא פחות הפורטה והמיקוד האסטרטגי בחברה הזו. ז'י כל היום ז'י אתה לא מכיר את השיר? ז'י כל היום ז'י יש מבחן לדוגמה שאפשר לראות? מבחנים לדוגמה יעלו לקראת סוף הסמסטר, האמת שאני יכול כבר לעלות אם בא לכם, אבל זה סוגי שאלות כאלה. כל היום ג'י דין, איזה שיר יפה, תחפש אותו בגוגל, בסדר? עכשיו, למי שמחפש עוד שאלות, בגלל שאנחנו כבר עוברים לנושא הבא, אז מעבר לזה שאני באמת אולי אעלה קצת מבחנים שיהיה לכם, כתבתי לכם עוד שאלות נוספות, די בסגנון בחינה, בהמשך, בעמודים הבאים. ולא רק זה, השאלות שכתבתי לכם הן שאלות משולבות. גם עוד שאלות על אנת'ני, מהשיעור הקודם לחפצים וחפצות בכך, וגם שאלות על השרים. זהו, so, כיף גדול. אוקיי, שי, אז ארבע גזרות, חשיבות, בהתאם לאופי הפעילות, ויז'ה נסקי, סבבה, נניח. what's next? או, oh. קודם כל, סתם שאני אזכר, אנחנו הם ביחד עד 11 ו-20, סבבה, זה בדיוק הזמן שאני צריך, ואני אומר כך, תת הנושא השני שאני רוצה לדבר עליו חבר'ה, הוא נושא מרתק דרך אגב, נציג אותו ממש בקטנה, שקשור לאוטומציה. אז בעצם שני כותרות, שתי כותרות משנה למפגש הזה, שריג אסטרטגי ואוטומציה. אבל אנחנו לא מדברים על אוטומציה פר סה, אנחנו מדברים על סוגי מערכות והקשר שלהן, אבל לאט. קודם כל, מישהו שמע, מכיר את המושג הזה, אוטומציה? <אז> יופי, יופי, יופי. אוטומציה בגדול מדברת על ההסבה של תהליכים ידניים לאוטומטיים. במקום שתצטרך לייצר את המשכורת לבד, אוטומציה, קליק, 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 בום. בסדר? במקום שאתה... אולי יש עוד הגדרות, אבל בבסיס שלה, אוטומציה, משהו שידני, הפוך אותו לאוטומטי. כן, יפה מאוד, יפה מאוד. במקום שאת תצטרכי ללכת ולאסוף נתונים על כמה לייקים עשו לך לפוסטים, אוטומציה, כפתור, ווב קרולר כזה, רץ לך, מגלח לך את כל הנתונים, מוציא, אוטומציה. יופי. אפשר להגיד שדוח זה קצת אוטומציה, אבל בדרך כלל בעולם הטכנולוגי בחוץ מדברים על אוטומציה בפעולות יותר מורכבות. למשל, אתה עכשיו הולך ללמוד מערכות מידע. אתה אומר במה אני רוצה להשקיע הכי הרבה. מה הדבר החכם שאתה יכול לעשות? ללכת למודעות דרושים ולבדוק, נכון? סבבה. אני אומר, זה לא חכם. אם יש לך מערכת אוטומציה, אתה יכול לכתוב סקריפט בפייתון שהולך לרוץ לך על כל מודעות הדרושים ב-all jobs ויעשה לך סטטיסטיקות של איזה מיומנות דורשים בכל משרה ויגיד לך, 78% מהמעסיקים דורשים פייתון. בום. אוטומציה. הרבה יותר טוב מסתם להסתכל כמו איזה מסכן על שתי מודעות דרושים לא מייצגות. עכשיו, כשאנחנו מדברים אצלנו על אוטומציה, אנחנו לא מדברים באמת על יישומים כאלה מאוד מעניינים, שאתה תדע בעזרת השם עוד מעט לעשות אותם ואז תלמד אותי. אנחנו מדברים יותר על... הכיוון הכללי של סוגי מערכות שבעידן המודרני יכולות בהגדרה, אמנם לספק מידע שזה בסדר גמור, דיברת על דוחות וכן הלאה, אבל הן יכולות לעשות עוד שני דברים שהם קצת יותר מורכבים ויש להן קשר קצת יותר ברור לאוטומציה. ומערכת אחת זו מערכת שיודעת לספק המלצות, כמו למשל, אני נכנס לכללית אונליין ואומר לי, שייקה, בדקנו את הנתונים שלך ובעקבות הבדיקות האחרונות אנו ממליצים שתרד במשקל. קודם כל מאוד מעליב, אבל הוא עבר על הנתונים בעצמו, עשה איזשהו תהליך, זה הקטע הוא שיש כאן המלצה, ואני, כפי שאתם רואים את איך שאני נראה, אני לא ממש מציית להמלצה. אבל לפחות נותנים לי איזושהי הנחיה פרקטית, שאולי החיים שלי יהיו יותר טובים, אם אני אנהג לפיה. כמו בהרבה דברים אחרים שאני יודע מה אני צריך לעשות ואני לא עושה, מי לא מכיר את זה. אבל מעבר לזה, יש גם מערכות. ולא משנה באיזה תחום, שאשכרה יודעות לייצר הנחיה מחייבת. הדוגמה הכי נאיבית ואינפנטילית, לא בדיוק מערכת מורכבת, אבל זה נניח רמזורים. רמזור אדום אומר, זה לא המלצה כפרה עליך, אלא אם כן תערס ואתה... אבל זה לא המלצה. רמזור אדום, אתה עוצר, נקודה. עוד דוגמה למערכת, לא עלינו שתמיד נהיה בריאים, דפיברילטור. תקנו אותי אם אני טועה, זה סטודנטים שלי במינהל מערכות בריאות שלימדו אותי. הוא אומר, תקשיב, דפיברילטור, כי אני לא השתמשתי בזה בחיים. אתה משתמש בו, הוא אומר לך מה לעשות. הוא לא אומר לך, תראה, מומלץ, או הנה המידע, תחליט, לא, לא, לא. ככה וככה. וההקשר הזה של אוטומציה לסוגי החלטות בהקשר שלנו אומר, שיש לנו סוג של ספקטרום של סיוע שמערכות מידע עושות בהקשר הזה, שפרוס בין שתי נקודות קצה. בקצה האחד, יש את אותן מערכות שאו מבצעות החלטות או מספקות הנחיות מחייבות, כמו דפיברילטור, רמזור אדום. מערכות כאלה נקראות בהקשרים כלליים מערכות להחלטות מובנות. לא מובנות, אל תתבלבלו, מובנות, structure, מלשון המילה, תהליך מובנה וככה עושים. בקצה השני, יש מערכות שנקראות מערכות להחלטות בלתי מובנות. תכף אציג את, את זה כמובן על הלוח, אבל בלתי מובנה זה בדיוק להפך. אני לא אומר לך מה לעשות, בטח שאני לא מחייב אותך, אבל הנה המידע, הנה ניתוח הנוכחות, הנה סקר ההוראה, וכן הלאה וכן הלאה. ובאמצע, בין לבין, יש מערכות שמספקות תוצרים, שנקראות מערכות חצי מובנות, או מובנות למחיצה. בגסות רבה, הן מספקות המלצה פרקטית, אבל לא מחייבת, ועדיין נותר שיקול דעת בידי מקבל ההחלטה. אז בואו נציג את זה בצורה יותר תמציתית למי שהיה לו קצת קשה לעקוב אחריי, נפתור כמה תרגילים ובכך נסיים. יול. אז בואו נראה. הנה. אנחנו בעצם טוענים שההחלטות שמתקבלות על ידי מערכות יכולות להתחלק לשלושה סוגים, כתלות במידת האוטומציה או שיקול הדעת בתהליך. ישנן מערכות שנקראות מערכות להחלטות מובנות וכשאנחנו אומרים מובנות אנחנו לא מתכוונים מובנת, מובנת, structure, מובנה, תהליך מובנה מה זה אומר? זה אומר שהמערכת לוקחת את הנתונים ומייצרת בתהליך שהוא אוטומטי החלטה או הנחיה מחייבת זאת אומרת שבתור משתמש במערכת, משתמש בדפיברילטור לדוגמה, או נוסע בכביש כשיש רמזור אדום, אין לך כמשתמש, כבעל הממשק עם המערכת, שיקול דעת. אתה לא תגיד, רמזור אדום, אה, זה רק המלצה. או הדפיברילטור אומר לבצע א', ב', לא, לא, לא נראה לי, אני אעשה משהו אחר. אין שיקול דעת. <תלפון> לא, אני לא מדבר כרגע על הנחיות הפעלה. הנחיות הפעלה זה הנחיות הפעלה, אני מדבר איתך על מערכת, בדרך כלל טכנולוגית, מערכת טכנולוגית שצריכה לעזור לך. השאלה הכי עוזרת לך, או שהיא עוזרת לך כי היא אומרת לך מה לעשות, מובנית, או שהיא עושה בעצמה דרך אגב, או שהיא נקראת חצי מובנית. ואיך עוזרת מערכת חצי מובנית? היא אומרת, תראה, אני ממליצה לך לעשות ככה וככה, אבל אני לא מבצעת החלטה. אגב, דוגמה מהקשר פרטי ולא עסקי למערכת כזאת, שוב, זה לא בדיוק מערכת, זה פיצ'ר, פיצ אבל ברעיון, יוצא לך אולי, לא יודע אם יצא לכם, אני תמיד מעדכן, אני עובד רק כל החיים שלי בגוגל דוקס, אתה רוצה לשתות איתי קפה, אחי, גוגל דוקס, כאילו גוגל קלנדר, ואז אני קובע איתך וכותב מיקום, ואז הוא כותב לי, אה, אתה רוצה להגיע בזמן לקפה, תצא עכשיו 11.25. זה המלצה. למה זה המלצה? כי לא חייב לצאת עכשיו. הוא נותן לי המלצה. שאלה יפה. 7GPT תלוי מה אתה רוצה ממנו. הרי 7GPT יכול לספק לך מידע בלבד, לא המלצה. לא, תלוי מה אתה שואל. 7GPT כולל הכל, אבל מובנות הייתי אומר בזהירות שפחות, כי הוא כן ייתן לך המלצות, הוא כן ייתן לך מידע, תלוי מה אתה תשאל, בסדר? אם אתה תשאל כמה בני אדם חיים בסין, זה מידע וזה בלתי מובנה. אם אתה תגיד איך כדאי להוריד במשקל, תן לך המלצה. עכשיו, אתה יכול גם להגיד לו מה אני חייב לעשות כדי, ואז זו לכאורה החלטה מובנית, אבל <coughs> בסוף זה החלטה של מה, זה לא באמת מחייב אותך, כי זה לא הקשר עסקי, אז תעשה מה שאתה רוצה. אוקיי, ובלתי מובנות, כאמור, מידע בלבד, ללא החלטה וללא המלצה, כמו דוח ציונים, דוח זקר הוראה, וכיוצא בזאת, כשבעצם, אם אני הופך את זה להרבה יותר שטוח כדי שנזכור, זה הנחיה מחייבת, נצבע את זה בצבע, או המלצה בלבד, שהמלצה זה משהו מעשי, זה לא רק מידע, אבל בגדר המלצה זה אומר, לא מחייב, עדיין אתה תחליט אם אתה מאמץ אותה או לא, ומידע בלבד זה הבלתי מובנה. <אז> כן, ספר זה בלתי מובנה, למרות שספר זה לא נכנס לעולם של מערכות המידע הטכנולוגיות שבהן אנחנו דנים בתחום הזה, בסדר? כי אנחנו דנים פה באוטומציה, אם אני דן באוטומציה, אני דן במערכת ממוחשבת, אם אני דן במערכת ממוחשבת, ספר טיפה פחות מתאים, למרות שהוא כן מערכת מידע, אבל הוא לא מתאים לאוטומציה, אוקיי. דוח שעות גם בטח, בטח, דוח שעות, דוח מלאי נקניק, הכל. זה בלתי מובנה. בלתי מובנה. אז בואו נתרגל. ננסה לשמור על הטבלה למעלה, נקטין קצת את המסך, כדי שלא תצטרכו לזכור בעל פה ועדיין תוכלו להשיב. בחברת דלוקים, בעם הוטמעה מערכת שכל היום מה היא עושה, אחי? היא מודדת את הנפח של הדלק. כל פעם, טה-טה-טה-טה רציף, חיישן כזה. המערכת דואגת, שימו לב, לבצע הזמנה באופן מיידי, כאשר רמת המלאי יורדת מתחת לאיזושהי רמה שהגדירו, מתחת למאה ליטר, לא יודע כמה. ואז שואלים, מצב כזה, מערכת שבעצמה עובדת כל הזמן, יורדים מתחת, בום, מזמינים, מובנה, חצי מובנה, בלתי מובנה. בואו נראה בבית. <instability> פאבל פאבל רגע פאבל. יופי לינור? יופי, אז מובנה, נכון? מובנה. מחייב, אין שיקול דעת, אתה, לא... אתה לא מעורב. אגב, גם אם המערכת לא הייתה מזמינה, באופן אוטומטי. זאת אומרת, חייבים להזמין ולפי נועד. עדיין היית אומר החלטה מובנית, בסדר? כדי להגיד שזה חצי מובנה או בלתי מובנה, אתה חייב שלמי שמקבל את ההחלטה בסוף, הגורם האנושי, יהיה לו שיקול דעת. כאן אין עניין של שיקול דעת אנושי. אוקיי. שאלה שתיים. שי הוא עבד במוקד שירות לקוחות. מעל עמדתו התנוססו תמיד מסקים, פלזמות כאלה קראו לזה בדור שלי, שהציגו מגוון רחב של אינפורמציה לגבי שיחות על הקו, שיחות מתקיימות, תעסוקת נציגים, ממש כל מיני מידע, מידעונים כאלה לאחמ"ש. אם זה כל מה שהמערכת עושה, אומרת כמה נציגים, כמה שיחות, כמה ממתינות, כמה ננטשו, איזו מערכת זו לפי ההגדרה. מובנות, חצי מובנות, בלתי מובנות או אין אף תשובה. עכשיו אני אזכיר, בגלל שלא רואים למעלה, אני טיפה אזכיר. אמרנו, יש לנו מובנות, שווה, מחייב, ללא שיקול דעת. חצי מובנות, שווה, יש המלצה פרקטית, אבל עם שיקול דעת. ויש לנו מידע בלבד שזה בלתי מובנה. בסדר? זה בגסות רבה, ובהקשר הזה, בלתי מובנה. Nicely done. הלאה, שאלות שלוש וארבע בקטנה. בסקר ההוראה האחרון שקיבל אחד המרצים, התגלתה שביעות רצון סטודנטים נמוכה במיוחד. יכול להגיד לכם גם איזה קורס, נבוא למערכות מידע 2023 ג', כיתה 253, בתחתית סקר ההוראה, in the bottom of the saker, התווספה באופן אוטומטי ההמלצה הבאה. רצוי להפנות את המרצה להשתתף בסדנה לשיפור איכות ההוראה. <תודה> זה לא רק מידע, יש פה המלצה פרקטית, בהיותה המלצה היא לא מחייבת, ולראש החוג שמקבל את ההמלצה יש שיקול דעת איך להמשיך עם זה קדימה. חצי מובנות. ואחרון חביב. שאלה ארבע, אותו דבר, אותו סקר, אבל במקום שהמערכת תרשום למטה, מומלץ לשלוח את המרצה להשתלמות או ל-whatever, כתבו לו למטה הערה, המרצה פח אשפה על גלגלים. עכשיו השאלה, איזו מערכת זו בהקשר הזה. איזה המלצה יש פה? מה היא ממליצה? זה רק מידע, אין פה המלצה פרקטית, זה בלתי מובנה, ולכן, רגע לפני שנסיים, קבלו טיפ ממני לחיים. אם מישהו אומר לכם משהו רע, אל תתהפכו עליו. פשוט תגידו לו, אחי, למה בלתי מובנה? ככה אני אומר, הוא שי את המכוער. כן, אבל למה בלתי מובנה? מה אתה נותן לי את האינפורמציה הזאת? מה אני אעשה איתה? תן לי המלצה פרקטית, אחי! אנחנו את המפגש הזה לצערנו הרב נצטרך לעצור כאן. תודה רבה לצופות בבית, תודה רבה לנוכחים באולפנת שכיחו שיש לכם עוד שאלות לתרגול עצמי, פתרונות מלאים בתוך המחברת האלקטרונית, אז שיהיה לכם. המשך יום פנאל. ז'ידיל. כל היום ז'ידיל. כל היום ז'ידים, בלילה הוא תודה רבה, ירין היקר. נדאג לזה. ז'ידים. תודה, יום טוב. יום טוב. כל היום... בואו נרשום את זה בדודוליסט, ירין. כל היום ז'ידים. תודה, נשמה. כל היום ז'ידים. בלילה הוא ז'ידים.